אוקיי, אורה, אני רק מוודא שאת מודעת לזה שאנחנו בעצם מקליטים את השיעורים האלה. אז אוקיי, אז האמת היא שאנחנו חוזרים אחורה טיפה לירושלמי שקצת עסקנו בו בשבוע שעבר, ואני חושב שיש לי בעצם טיפה מה להוסיף. אז אנחנו ראינו איזושהי ברייטה בירושלמי שדמתה מאוד לברייטה במחילתה, אבל גם הייתה שונה מאוד. ואז עברנו על זה יחסית ברפרוף, לא התעמקנו בהבדלים ובקשיים, וגם לא היה לנו בעצם שום פתרון, שום כיוון לפתרון. אז עכשיו אני רוצה להתחיל עם השוואה הזאת מחדש, ורק קודם כל לעמוד בעצם על הבעייתיות, גם על ההבדלים וגם על הבעייתיות של הנוסח בירושלמי, ואחר כך להציע לכם לפחות כיוון של פתרון, מה קרה כאן. אוקיי, אז הברייתא, הירושלמי מביא הברייתא, כתיב, קביעה, תחת, קביעה וגומר. היכי דמי. אז אנחנו דיברנו כבר על היכי דמי הזה. היכי דמי זה כמובן מילה בארמית בבלית, לא בארמית גלילית, וכבר ראינו בעצם בשם ליברמן ואולי גם אסיס, שהמילה, בעצם הטרמין הנכון פעם זה היכי. זה המילה שמשמשת בירושלמי, וכמובן כשלא יודעים על מה מדובר, אז מאוד מאוד מפתה ונוח להפוך את היכי להיכי דמי. אבל בעצם זה כתיב קביעה תחת קביעה, היכי, כאילו זה בעצם איזושהי הוספה של האמורה לתוך הברייתא, ואז בעצם מנתחים את הפסוק הזה. כי שם כתוב קביעה תחת קביעה, פצע תחת פצע, חבורה תחת פצע, חבורה תחת חבורה, מה הצורך והטעם בכל הכפילויות האלה? אם בשפצעו והוציא דמו, כלומר אם מדובר על פצע של ממש, כבר כתיב פצע תחת פצע, אז למה אתה צריך גם את קביעה תחת קביעה? ואני קורא במקביל במחילתא, אם תאמר שפצעו והוציא את דמו, ולא כבר נאמר פצע תחת פצע. עד כאן הירושלמי והבבלי הם בסדר גמור, או יותר נכון, אנחנו בסדר גמור איתם, אנחנו חושבים שאנחנו מבינים את זה. המחילתא ממשיך, נו, אם תאמר שעשה בו חבורה, ולא כבר נאמר חבורה תחת חבורה, אז אני מבין את הצורך בפצע, אני מבין את הצורך בחבורה, אם כי שימו לב שהמחילתא לא בדיוק מסביר לנו מה זה חבורה, פצע הסברת לי, זה פצע שהוציא את דמו. מה זה חבורה? אני מנחש שחבורה היא כוונה שלא הוצאת דם, זה מה שאנחנו מכנים היום black and blue mark, כלומר זה הדם נקבע מתחת לאור אבל הוא לא יוצא החוצה. אוקיי, אז לכאורה כיסינו את כל המקרים, כיסינו פצע, כיסינו חבורה, בשביל מה צריך קביעה? ומה התלמוד לומר קביעה תחת קביעה? מה זה בא להוסיף? אלא קבעו על ציפורנו ועל כף רגלו ולא רשם בו. כאן מדובר על מכה שאין שום סימן, מילא בחבורה יש סימן, זה black and blue כזה, רואים את ה... איך אומרים black and blue מרק בעברית? אומרים חבורה, קוראים איזה חבורה. חבורה, אוקיי, there you go, בסדר. אז למה צריך קביעה? אלא קבעו על ציפורנו. אולי זה מכה יבשה. כן, אבל שרואים, כלומר שרואים שהכל שם... זה מכה יבשה, שלא יוצא דם מחוץ. כן, אז באנגלית יש איזה שם מאוד מאוד מקצועי, black and blue mark, יענו סימן כחול ושחור. אבל בסדר, אוקיי. אז קביעה תחת קביעה באה לרבות מקרה שאפילו זה אין לו. קביעה, כלומר מכה מאוד יבשה שאפילו אין שום סימנים. אלא קבוע על ציפורנו ועל כף רגלו ולא רשם בו. או טענו אבנים וציירו, אתה פשוט העמסת עליו בתיק הרבה אבנים ואין שום מכה, אבל גרמת לו צער רב, הוא צריך לטעון את כל האבנים האלה.
או מקרה שלישי, הטיל שלג על ראשו וציננו. עוד פעם, יש כאן צער, אבל לא יותר מזה. אני מניח שהוא לא נהיה חולה מחמד זה, ולא קיבל דלקת רות וכאלה, אלא זה סתם, זה לא נעים שזורקים לך שלג על הראש וקר לך. בכל המקרים האלה, גם כן, הרי זה נותן לו דמי צערו. אז המחילתא לכאורה ממש, איך אומרים, כפתור ופרח, היא ממש מובנת היטב, חוץ מזה שהיא נעלמה לי, אבל כשעוברים עכשיו לירושלמי, הדברים קצת מוזרים. כי אחרי שדיברנו על כפייה, ודיברנו על פצע, שואלים מה תלמוד לומר חבורה. ואנחנו מיד רואים, ונדמה לי שהרב דודי עיר פעם שעברה, כל הפסקה הזאת על חבורה חסרה. כן, מה שכאן מסומן בתור שורות 4 ו-5, הירושלמי איבד את זה, או לא כתב את זה, ואז נוצר משהו מוזר, מה התלמוד לומר חבורה, אלא שאם קוויו, אז זה מוזר, כאילו אתה שואל אותי על חבורה, ואתה פתאום נותן לי תשובה על קוויה, אז ממש מורגש שמשהו כאן לא בסדר בירושלמי. מה התלמוד לא אמר קביעה תחת קביעה זה מובן, מה התלמוד לא אמר חבורה זה פחות מובן. אוקיי, okay. עכשיו בשורות 7 עד 10 בעצם לא עמדנו על זה שיש כאן בעצם הבדלים, כי המחילתא מדבר על קבעו על ציפורנו, שבאמת אין שום סימן, או על כף רגלו ולא רשם בו. כלומר, עשיתי לך מכה על הרגל, אבל לא נוצר רושם. ואילו בעצם הירושלמי מדבר על מקרים שיש מכה, שיש משהו. קוויו בשיפוד על כף ידו, לא על ציפורנו, על כף ידו וצוותה. על כף רגלו וצוותה. ואם אתם זוכרים ממש, הסוגיה הראשונה בפרק החובל בדיוק נתנה את הדוגמה הזאת של כף ידו וצוותה, כף רגלו וצוותה, שאלו מכות שחייבים להם ריפוי ושבט ובושת. תנו לי לדלג לרגע, רק להראות לכם. כן, הנה, זה מה שלמדנו אז, היכהו על ידו וצוותה נותן לו דלת. צער, ריפוי, שבט ובושת. אז בכלל זה מוזר, מה אתה מביא את הדוגמה הזאת, שאם כפיו בשיפוד על כף ידו וצוותה, על כף רגלו וצוותה, שעל זה חייבים, כאילו זה פשיטה, מה החידוש בכפייה? אז אנחנו עכשיו בבעיה, אז א', מה קרה לחבורה? ב', מה השאלה ומה התלמוד לומר חבורה? ג' התשובה לא קשורה, התשובה מדברת על כפייה ולא על חבורה, ד' התשובה כשלעצמה היא לא מובנת, הרי אנחנו יודעים שכפיו בשיפוד על כף רגלו וצוותה, על כף רגלו וצוותה, אלו מכות שבוודאי חייבים עליהן, בשביל זה אתה צריך כפייה תחת כפייה? אוקיי, ואז ממשיכים או שהטיל עליו שלג או צינים. אוקיי, תודה רבה, כביכול חזרנו להיות שווים למחילתה, דרך אגב טענו אבנים וציירו גם כן חסר, אם הירושלמי משום מה עוסק בחיובים שהם לא חיובי צער גריידה, אני מבין למה הם השמיטו טענו אבנים וציירו, כי זה רק צער, אבל אז אני לא מבין למה כן השאירו את הטיל אליו שלג או צינים, זה גם לכאורה רק צער, וכמו שראינו בשורה 7-8, לכאורה מדברים פעם על, על, על מכות שיש בהם הרבה מעבר לצער. במקום שאינו נראה, במחילתא אין את זה ובצדק, כי במחילתא מדברים על חיובי צער, ולכאורה הפרמטר הזה של במקום שאינו נראה, זה בכלל פרמטר של בושת, כמו שדיברנו. ואז עוד פעם, לא מובן למה בירושלמי יש במקום שאינו נראה. ואחרון חביב,
הבבלי, המחילתא מדברת על נותן לו דמי צערו, וזה מובן, אבל הירושלמי כותב חייב לרפותו, וזה בכלל מוזר, מי בכלל מדבר פה על רפואה, מה זה קשור? אז אחרי שאנחנו מעיינים בשוואה הזאת בין המחילתא לירושלמי, ירושלמי באמת תמוע ביותר, באמת קשה להבין מה הירושלמי רוצה פה, והאמת היא שהראשונים, כל כך, לא הראשונים, יותר נכון המפרשים, ממש הרימו את הרגליים פה, לא, סליחה, לא את הרגליים, הרימו פה ידיים ואמרו, טוב, לא מבינים, כנראה שצריך לגרוס פה בעצם את המחילתא. ואנחנו אז הבנו, אמנם הפני משה ניסה קצת, אבל גם הנתיבות ירושלים, וגם השערי תורת ארץ ישראל, וגם החידושי הריצד, כלומר, אמנם כולם מפרשים יחסית אחרונים, אבל כולם בפה אחד אמרו פחות או יותר, שצריך לגרוס כאן כמו במחילתא. אני אקרא עכשיו מהנתיבות, כתיב קביעה תחת קביעה וכולי, בזה בא ירושלמי לפרש תימא דמתניתין, זה מחייב צער שלא במקום נזק, אפילו במקום שלא עשה רושם. אוקיי, זה היה טוב, לו שמת פה את המחילתא. וזהו ברייתא במחילתא. וכאן בירושלמי הגרסה משובשת, וצריך להיות כמו דאיתא במחילתא. אוקיי, וככה אומרים, כמו שאמרתי לפני כן, גם הריצד וגם שערי תורת ארץ ישראל. עכשיו, בשבוע שעבר אני הצעתי את זה, אבל מאוד לא נוח סתם להגיע. וחשוב לי להסביר, כמו שאתה מנסה להגיע או לשנות משהו בנוסח הירושלמי, אז לא די שאתה מציע מה צריך להיות. כן, זה להציע מה הגיוני לשים פה זה מאוד מאוד קל. אז אם אתה יכול להביא כמובן עדי נוסח שתומכים בהצעתך, זה מצוין. אבל עדיין, ובטח אם אין לך עדי נוסח ושום הוכחה, אתה צריך להסביר איך הטעות הזאת נוצרה. אתה טוען שיש כאן טעות, אתה טוען שצריך להגיע, אני צריך להבין, אבל איך נוצרה הטעות? ולא היה לי בעצם שום מושג איך יכול להיות שנוצרה פה הטעות. אבל במשך השבוע כשחזרתי על הדברים, אני גיליתי, זה קצת פשלה שלא ידעתי את זה לפני כן, שימו לב שבעוד כמה שורות בירושלמי, הברייתא הזאת חוזרת על עצמה. אולי נפתח לרגע את הירושלמי עצמו ואני אראה לכם. שולחים לפה, אנחנו נוצאים גם כמה, אז אנחנו נמצאים פה למעלה. כן, היחידמים שפצוב עוצמים עלו כבר כתיב פצע תחת פצע, מתלמות חבורה, כל הסיפור הזה נמצא פה. אבל אם אנחנו נסתכל למטה כמה שורות, משורה 29 ו-30, שימו לב, יש כאן משהו מאוד דומה. היכהו על ידו וקטעה. אוקיי, אני ירדתי ממש רק איזה 15 שורות. היכהו על ידו וקטעה, אין רואין אותו כאילו עושה מנה ביום, אלא רואין אותו כאילו חיגר, יושב ושומר קישואים.
טוב, אנחנו כמובן נגיע לזה בעזרת השם בשבוע הבא, אבל יש כאן חישוב, האמת היא די פשוט, של היחס בין נזק ושבט. כי נניח שיש בן אדם שהוא פסנתרן, וחבלו בו וחתכו לו את היד. אז כמובן שזה נזק אדיר, חתכו לו את היד, הוא כבר לא יכול להיות פסנתרן, וזה נזק עצום. אוקיי, אז איכשהו מחשבים את הנזק ומשלמים לו. אבל בינתיים שבוע הוא יושב בבית עכשיו, והוא לא רק שהוא לא יכול לנגל בפסנתר, הוא לא יכול לעשות כלום, היד שלו מחלימה. אז צריך לתת לו גם שבט. איזה שבט נשלם לו? אז הירושלמי כאן אומר, בעצם זה ברייתא, אתה לא תשלם לו שבוע של נגינה על פסנתר. כי את זה אתה כבר פיצית אותו כששילמת לו נזק. כן, גמרנו עם הפסנתר. מה הוא יכול לעשות עכשיו? הוא יכול לשמור קישואין. אוקיי, אז עכשיו אנחנו נשלם לו שבוע שבט של קישואין. כי את הנזק כבר שילמתי לך, ועכשיו אתה שבט זה לפי המצב החדש. זה מה שכתוב פה. היכהו על ידו וקטעה, אין רואין אותו כאילו עושה מנה ביום. כן, זה משכורת גבוהה. אלא רואין אותו כאילו חיגר, יושב, ושומר קישואין. לקטה מיתת הדין, לא? שכבר נתן לו דמי ידו ודמי רגלו, על הנזק הגדול כבר שילמתי לך. כאן במאמר המוסגר, זה תמיד איזה שאלה מעניינת, מה היחס בין הנזק לבין השבט. אבל לכאורה זה הגיוני מה שנאמר. ועכשיו הם מסבירים, שאם כבר יהיו על כף ידו וצוותה, על כף ראשו וצווה, או שהטיל עליו שלג או צונן במקום שנראה, חייב לרפותו. אני חייב לומר שגם כאן החיוב לרפותו לא לגמרי ברור. אבל אני חושב ששלושת השורות האלה מאוד מוכרות לנו. כן? זה בדיוק, כמעט בדיוק, מה שכתוב פה למעלה. שאם כבר בשיפוט על כף ידו וצוותה, על כף רגלו וצוותה, או שהטיל עליו שלג או צונן במקום שלא נראה, חייב לרפותו. ואם נחזור לדפים שלנו, אז הנה כאן אני משווה בין הסוגיה שלנו, שזה הצד הזה, לבין מה שגיליתי בעוד כמה שורות בהמשך. אני הדגשתי את ההבדלים, אצלנו נכנסה גם המילה שיפוד, כן, כנראה בהשפעת השיפוד שהיה במחילתא, שיפוד על ציפורנו. וכאן זה מעניין לשים לב ש לא גורסים שיפוד בכל הכתבי יד. כלומר, בכתב יד ליידן ובגינזה עמוד 554 באמת כתוב שיפוד, אבל בכתב יד אסקוריאל ובעמוד 540 שם, בעצם אלו שתי כתבי יד שאין את המילה שיפוד. ואז הדמיון בין הסוגיה שלנו לסוגיה בהמשך היא יותר גדולה. עוד דוגמה או עוד הבדל זה על כף רגלו וצוותה. ומעניין שכאן זה עקבי לכתבי יד הקודמים, שאומנם כתב יד ליידן ו-554 גורסים את רגלו, אבל כתב יד אסקוריאל ו-540 גורסים ראשו, ממש כמו מה שכתוב בהמשך. אז אמרתי לכם, אני רק נותן כיוון לפתרון, וזה עדיין לא פתרון מלא, אבל עכשיו אני יכול להציע שאולי יש כאן איזושהי אשכרה. כלומר, באמת במקור אצלנו היה צריך להיות ברייתא שדומה למחילתא, כמו שהציעו להגיע כל המפרשים. איכשהו אחד מהסופרים בשלב מוקדם, איכשהו התבלבל לו, מה שנקרא באשכרה, והוא הכניס לכאן שורה מאוד דומה, או שתי שורות מאוד דומות, שהוא הכיר מההמשך. וככה נוצר השיבוש אצלנו בסוגיה. אני אומר כיוון הפתרון, כי זה עדיין לא פותר את כל הבעיות, ויתרה מזאת, גם בהמשך החייב לרפותו, גם לא בדיוק ברור, גם שם זה לא קשור לריפוי, מדובר שם על נזק ושבט, אז מה אתה מדבר איתי בכלל על ריפוי? אבל הדמיון בין שני הקטעים האלה לפחות קצת מאפשר לי לקבל יותר בקלות את הצעות ההגעה שראינו של הנתיבות וכו'. אוקיי, אז זה היה בעצם סוג של השלמה
של דברים שדיברנו עליהם בשבוע שעבר, ובעצם אני לא שמתי לב לכל הדברים האלה. אוקיי, אחר כך אנחנו רואים שיש מחלוקת, כלומר איך מעריכים את הצער, זה כמה אתה מוכן לשלם כדי למנוע את הצער, או האם מדובר על כמה אתה מוכן לקבל כדי שמישהו יצער אותך ככה, ראינו שזה מחלוקת בין הראשונים, לא ניכנס, לא נחזור על הדברים האלה כעת, אני אסגור את הקובץ הזה, אני אנסה לסגור אותו, ואנחנו בעצם עוברים לסוגיה הבאה. אולי אנחנו כבר פתוחים פה, אז בואו נסתכל על זה. אוקיי. יפה, אנחנו הגענו בעצם עד לכאן, כן, עד לשורה 11. אז בואו נלמד. אז יש לנו כאן ברייתא. ואני חוזר ומזכיר לכם, שזה מה שכבר ראינו במבוא לבבא קמא, שהסוגיות כאן הן לא יותר מדי ארוכות, לא יותר מדי מקושרות, ובעצם זה בעיקר אוספים של ברייתות, ואולי הערה פה ושם עליהן. כן, אם אתם עושים חשבון על כל מה שלמדנו עד עכשיו, זה היה, הייתי אומר, 90% ברייתות, ופה ושם כמה הערות. אז הנה עוד ברייתא. תני בן עזאי אומר, נותנים לו, נותנין נחי מזונות, נחי מזון. אז אנחנו יכולים להבין שנחי זה מלשון לנקות, כן? להוריד מהתשלום, נותנים נחי מזון. מהו נחי מזון? בקדמית הבינה אכיל צלופחין וירק, כלומר הבן אדם הפצוע אומר לנו, תשמעו, כשהייתי בריא, הייתי חזק, יכולתי לאכול אוכל שהוא קשה לעיכול, עדשים, ירקות, וחדון, אבל כעת שאני פצוע ומחלים, לית בי, אין בי, כלומר אין לי כוח, מייחל, אלא ביין ותרנוגלים. כלומר, אני יכול לאכול רק מזון שהוא קל לעיכול, ביצים ותרנגולים. אני לא יודע היום אם באמת זה נחשב כקלי עיכול, אבל בטח ברפואה היוונית והרומית, הבשר של תרנגול נחשב כקלי עיכול. אז הוא אומר, אני מצטער, אני כבר לא יכול לאכול אוכל גס, צלופחין וירק, אני חייב לאכול ביצים ותרנגולים, ומה לעשות, זה יותר יקר. אז אתה חייב להוסיף לי חלק מהתשלום, זה בעצם סעיף מזונות. ומדוע אמר יהבין לי, מה שהבן אדם אומר, או איך שאנחנו מעריכים את הצרכים שלו, אנחנו נותנים לו. טוב, תכף נדבר על זה, אבל בינתיים רק ממש את הפשט. אמר רבי יוסי בר יעקב, אהן רומאי, כנראה חייל רומי, קד מבאש, שהוא נהיה חולה או נפצע, לא נפיק לקרבה, הוא לא חוזר בעצם ל... איך אומר זה? להיות קרבי, עד דייכול מה דחסר יומין ביומין. כלומר, דרך לבדוק אם החייל הזה באמת החלים, זה לראות אם הוא חזר לאכול כמו תמיד. לא נפיק לקרבה, עד דייכול מה דחסר יומין ביומין. אולי לא רק שהוא חוזר לאכול כרגיל, אלא הוא צריך להשלים. כן, את כל הארוחות בשר שהוא הפסיד בזמן שהוא החלים, עכשיו צריכים להוסיף לו. אני חושב שאני אתחיל מהסוף. כי בעצם יש כאן בדברי רב יוסי בר יעקב, לכאורה פיסת היסטוריה מעניינת. אם פעם תהיתם על הרפואה הרומאית, או על הרפואה בצבא הרומי, יש לנו כאן לכאורה פנינה. כן, הנה אנחנו לומדים כאן, איך הרופא בצבא הרומי היה יודע להאריך או להגדיר את ההחלמה המלאה של החייל שלו. אז אני חייב לומר לכם שברגע שהייתי את המשפט הזה, אני התחלתי לחפש ולנבור במקורות רומאים, את יוונים, וממש קיוויתי שאני אמצא מקבילה לזה שמה. ולא מצאתי, לא שאני כזה בקיא בספרות ההיא,
אבל אז מצאתי באינטרנט, מצאתי מישהי עשתה דוקטורט על, על דרכי הרפואה הרומאים, ושלחתי לה ושאלתי אותה, אמרתי לה, האם את מכירה דבר כזה מהמקורות הרומאים? והתשובה שלה הייתה שלא. היא אמרה, אמנם נכון שביצים ותרנגולים, ותרנגולים נחשבים קלי עיכול, יתרה מזאת, גלנוס, שזה הגורו, כן, של הרומאים ברפואה, טוען שחלק מהרפואה, והוא אומר את זה כמה פעמים, זה בעצם למעט במזונות. כלומר, חייל חולה, בן אדם פצוע, או להפך, אל תיתן לו לאכול יותר מדי. אוכל זה מקשה על הגוף, תן לו מעט אוכל, לא משנה שהוא יהיה קצת רעב, ככה הגוף יכול להחלים יותר. אז היא לא הכירה את זה משמה, והאמת היא שזה כבר הפעם השלישית שאנחנו לכאורה מוצאים מידע בתלמוד הירושלמי על החברה או התרבות הרומאית שהיא לא מוכרת משם. הפיסת מידע הראשונה הייתה על דיוקליטנוס, שהוא בנה סכר בחמץ, זוכרים דיברנו על העיר חמץ, חומס, היום בסוריה, ויש שם באמת סכר מהתקופה הרומאית, אבל בכל הספרות הרומאית לא ידוע מי בנה אותו, והנה בירושלמי כתוב שזה דיוקליטנוס, כן, ומי שכתבה על זה מאמר באמת, לראות האם זה ייתכן שזה דיוקליטנוס. אז זה פיסת מידע אחת שלמדנו, אני עוד חוזר איתכם למגילה. המידע הסוג השני היה לגבי אורסקינוס, כן, גם כן בירושלמי, במגילה. אורסקינוס ידוע לנו בתור שר צבא מהספר של אמיאנוס מרסליאנוס, איפה יש לי את הספר הזה לכבוד העניין, ואיפה הוא נעלם עכשיו. anyway, יש כאילו היסטוריון, אין איזה. ספרים האלה, שהוא כותב על, בין היתר על אורסקינוס, ובעצם מכאן זה המקום היחיד שידוע לנו עליו, והנה פתאום בירושלמי יש עליו עוד מידע לפעילות שלו בארץ ישראל. ולכאורה עכשיו זה עוד פיסה שלישית של מידע, כן, על דרכי הרפואה של החיילים הרומאים, שלפחות עד כמה שהצלחתי לברר בינתיים, אין לנו זכר לזה בספרות הרומאית. אוקיי, זה סתם, זה דבר שתמיד מאוד מעניין אותי, צריך לשים לב. מעניין אם זה יותר פה בנזיקין, או שזה אותו דבר בכל הירושלמי. אולי זה קצת יותר קדום, כמו שאומרים, אולי זה קיסרין או דברים כאלה, אז אני לא יודעת, אולי הם היו יותר בתוך החברה, או אני סתם שואלת אולי, אם זה אותו דבר בכל הירושלמי. שני הדוגמאות הראשונות הם לקוחים ממגילה, מסדר מועד. לליברמן, זוסמן, כבר לא זכר מי, יש לו איזושהי רשימה של המקומות בנזיקין שהרומאים מוזכרים. אבל לא יודע, אני לא יודע להגיד לך אם יש קשר בין זה שזה יותר קדום או לא. טוב, אולי יום אחד נעשה שימוש עם המידע הזה. על כל פנים, אז זאת הסוגיה שלנו, ובעצם מה שאני רוצה לשאול אתכם, החיוב תשלום הזה שבן עזאי מדבר עליו, כן, לתת לו בעצם יותר כסף בשביל המזון שלו, איך אתם הייתם מבינים את החיוב הזה? הרי יש חמישה תשלומים, נזק, צער, שבט, ריפוי ובושת. זה החמישה תשלומים שנותנים. איפה נכנס פה נחי מזון? איפה אתם הייתם מסווגים את הברייטה של בן עזאי שאומר שצריכים לשלם לו על אוכל נוסף שעכשיו הוא צריך לאכול? אולי זה שייך לשבט, סליחה. וואה, למה שבט? למה אתה אומר שבט? זה מעניין. זה כשהוא, אדם, מה זה שבט? בעצם הוא מבטל מהעבודה, לא עושה כלום. כן. הם מפרנסים אותו קצת. הלב דתי כרגע רעיון. אוקיי, מעניין, זה הדבר הכי שלא חשבתי עליו. אם יותר לנזק, או ריפוי, לא יודע. חשבתי על שבט. מעניין, שבט.
כאילו שבט זה, אתה אומר דמי בטלה, זה דמי אבטלה. דמי בטלה, כן, אז אין לו מה לאכול. אז שגם ניתן לו אוכל. טוב, אז בשביל זה משלמים לו שבט, שיהיה לו מה לאכול. אבל אוקיי, מעניין. אבל האמת היא שאני באמת קצת נבוך. לא ברור לי איפה בן עזאי ואיך בן עזאי משתלב פה. ובעצם זה לא פעם ראשונה שזה קורה לנו. למשל, אז שדיברנו על באי רבי ירמיה הזה, מכה אחר מכה, היה לנו מאוד קשה להבין איך הוא משתלב בתוך הרצף של הסוגיות, וגם כאן זה קורה לנו שוב, ואני מניח שזה יקרה לנו שוב ושוב, כי זה מה שקורה... ההקשר המיידי זה תשלומי צער. נכון, אבל מה ההיגיון בזה? סוג של צער, שהוא עכשיו קשה לו לאכול, אוכל, ומצייב אותו לאכול את האוכל שלא מתאים למצבו החדש. אוקיי, יפה, אז הרבה יותר מתחבר לנו כאן פנימה, לפני כן דיברנו על צער, ועכשיו ממשיכים לדבר על צער. או נזק, כי זה יחסי למה שהייתה הפגיעה שלו. יפה, נזק זה כואב, גם... אם כואב לו הרגל, זה לא משנה לו את הדיאטה, אבל אם יש לו משהו שקשור לעיכול, או שזה, אז הוא צריך לאכול ביצים ותרנגולים, אולי זה יותר יקר. זה כאילו בטוח יותר יקר. תוספת, כן. אז כן, אז כאן צריך לתת לו תוספת בשביל לפרנס את הדיאטה היקרה יותר שלו. אוקיי, יפה. חשבתי גם על זה, כמו מה זה נזק? נזק, הגוף נחלש, הגוף נפצע, וזה מה שאומר, הוא חדון לייט בי. לייט בי זה אין לי כוח. כלומר, הגוף שלי ניזוק, הוא לא מסוגל להקל את הדברים האלה, אז זה חלק מהנזק. אמנם זה קצת עקיף, כן? אין לך כוח לאכול או להקל תלופחין, אז אני צריך לתת לך ביצים ותרנגולים, אבל אני יכול להבין איכשהו, שזה מסתווג תחת נזק, אני יכול להבין כמובן תחת צער, אומר זה מצער אותי לאכול דברים אחרים, אז מה לעשות? אם כי לכאורה הכי הגיוני היה לסווג את זה תחת ריפוי, במיוחד לאור מה שאנחנו יודעים על דרכי הריפוי הרומאים, שתמיד הדיאטה היה חלק מאוד משמעותי מהריפוי, מה עוד הם ידעו? לא היה להם אנטיביוטיקה, לא היה להם כלום, מה הם ידעו? הם שיחקו עם הדיאטה, זה לא היה להם יותר מזה. אגב, מה זה תלופחין? סליחה, מה זה תלופחין? זה בעל חיים? תלופחין? לא, תלופחין זה עדשים, זה סוג של קטניות. אולי זהו, הוא היה צמחוני ועכשיו הוא חייב לאכול בשר. כי יש לו תלופחין, ירד. כן, עד כדי כך לא הייתי אומר שהוא היה כזה אידיאליסט שאוכל רק תלופחין, אבל זה פשוט, זה מאוד זול, כן? לאכול קטניות זה הרבה יותר זול מאשר לאכול בשר. והוא אמר, תראו, אני עד היום יכולתי לפרנס את עצמי, כי אכלתי אוכל זול, עכשיו קשה לי עם זה, אז אתה צריך לשלם לי על זה. כמו שהתחלתי להגיד, זה גם יכול להיות הגיוני לסווג את זה תחת ריפוי. כן, במיוחד לאור מה שאנחנו יודעים על דרכי הריפוי של הרומאים, ואז יכול להיות, אם אתם מסתכלים פה, הרי ממש בשורה הבאה יש לנו ציטוט מהמשנה, אתם רואים הלכה ב', ריפוי, עיקר הוא חייב לרפותו וכו'. עכשיו, זה בעצם לא ירושלמי אורגינל, אני לא יודעת כמה דיברנו על זה, אבל בעצם הפסקאות האלה, הם נוספו ככל הנראה בשלב יותר מאוחר על ידי סופרים שפשוט ניסו לעשות סדר, לא רק בנזיקין אלא בכל הירושלמי, הם דחפו פנימה פסקאות של המשנה, פשוט לעשות לנו סדר, וכאן יש מצב שפשוט בדיוק השורה הזאת נכנסה פה שלא במקומה. כלומר, תארו לכם שהלכה ב' ריפוי עיקר הוא חייב לרפותו, היה מופיע בדיוק לפני בן עזאי, פה. ומה דו אמר יהבין לי, זה לגבי צער, ואחר כך ריפוי. תני בן עזאי וכו' וכו' וכו'. ואז, כן, אז בצורה מאוד יפה, היינו מקבלים שבן עזאי מדבר על ריפוי. אז זה גם יכול להיות, כמובן, אין לי שום הוכחה. וכמו שאמרתי, אני חוששני שאנחנו נתקל בשאלות מהסוג הזה, ובמבוכות מהסוג הזה, כל הזמן, בתוך הלימוד של החובל. האם סדר חמשת התשלומים בירושלים אותו דבר מה שבבבלי? האם זה סדר בנזק צער ריפוי שבט בושת?
אולי זה סדר הוא שונה קצת, ואז זה לא יש על אחי ואחר. אתה אומר על הסדר שזה מוזכר במתנה. הסדר של החמש, כן, של חמישה דברים שהוא משלם לו. אני לא יודע, ממש לא יודע, לא יודע, איך זה היה משנה? לא, אז אם הסדר, אז אם אנחנו מוצאים את זה, אם הסדר כמו במשנה, אנחנו רואים, דובר על הנזק, צער, ריפוי. אז באמת זה משתלב בתוך הריפוי, אבל אולי יש להם סדר אחר. טוב, אני לא יודע. אני מניח שהסדר הוא אותו סדר. אמנם קורה לא פעם ולא פעמיים, וזה שאלה בפני עצמו, לא שאלה, וזה נושא בפני עצמו, שלבבלי ולירושלמי יש בעצם משניות שונות, לא שמיים וארץ, אבל יש הבדלים שהם משמעותיים, אבל בדרך כלל המשניות הן פלוס מינוס אותו דבר בין הבבלי לירושלמי. אני רק, לא זה לא דבר נכון, אני רק אפתח לרגע את המשנה מתוך הרמב״ם. אני לא יודע, ריפוי חיי, טוב, זה פשוט ציטוט מהמשנה, לא יודע מה להגיד לך בעצם. אוקיי, הברייתא הזאת של בן עזאי היא מופיעה, וזה לא כל כך מפתיע, גם כן בבבלי. אז בואו נשווה עכשיו בין הדברים. דרך אגב, טוב, אנחנו עשינו את הדיון הזה בעל פה לפני כן, אבל באמת יש לכם מפרשים שונים, וכל אחד מנסה לסווג את הבן עזאי למקום אחר. כן, הנה, אז אבא של הרב דודי. כן. גיליוני השס, לא גיליון השס, לא רבי כבי איגר, אלא רבי יוסף אנגל, הוא לוקח, הוא באמת אומר כמוך, שכחתי, כן? והוא לוקח את זה כמובן מאליו, ועל כן זה הגיליוני השס פה, ועל כן מנקים לזה להחובל מחיוב תשלום השבט. אוקיי. הרעב כותב, נותן לו צער עם ניקוי מזון. אז כמו שהסברנו, אפשר לראות איך, איך, איך זה מסתדר עם צער וגם עם, עם נזק, כמו שאורה הזכירה לפני כן. תראו, בואו רק נראה מה קורה במקורות האחרים. בבבא קמא, נ"ט עמוד א', כאן מדובר על משהו אחר לגמרי, לגמרי, לגמרי. רב שמעון בן יהודה אומר, משום רב שמעון בן מנסיה, אונס אינו משלם את הצער. כלומר, איש שאנס אישה, אז הוא גם מצער אותה, אז זה לא שונה במובן הזה מכל חבלה אחרת. אז לכאורה הוא צריך לשלם לה גם את הצער. ובא רב יהודה, רב שמעון בן יהודה, ואומר, תשמע, האונס פטור מהצער, כי הוא, ואני מפחד להתבטא ככה, אבל הוא חסך לה את הצער. אין זו ביה ראשונה, שאלה אם... בואו נניח שכן, כן? אינו משלם את הצער מפני שסופה להצטער תחת בעלה. נו, אז הנה חסכתי לה. אמר רביי, הני תנאי, כלומר תנאים שאני תכף אזכיר, ורב שמעון בן יהודה אמרו דבר אחד, כלומר הם כולם יש להם אותה שיטה, שכשאתה בא לחשב כל מיני חיובי תשלומים, אתה בעצם גם מחשב את מה שהאקט הזה חסך. אז רב שמעון בן יהודה הדאמרן, כן, אנחנו מנקים לאנס את הצער, כן, לא כולם מסכימים איתו, כן, זה השלוש נקודות פה, כן, אינו דומה צער של בעלה לצער של אנס, אבל לא ניכנס לזה כרגע. אז רב שמעון בן יהודה הדאמרן, הני תנאי מהי, דתניא רב יוסי אומר נכי חיה, בן עזאי אומר נכי מזונות. אנחנו מדברים פה על המקרה ששני אנשים ניצים, ובשוגג הם פוגעים באישה הרעה, והיא מפילה את התינוק.
נכון? ושם אם אסון יהיה... הנפש תחת נפש. Well, לא. אם לא יהיה אסון, אם לא יהיה אסון. טוב, לא יהיה אסון באישה, אבל אסון, יש אסון בוולדות, הוולדות מתו, אז אין כאן רוצח, כן, כי הם היו ולדות, הם היו, היא הייתה עוברה, אבל כאשר ישית עליו בעל האישה, הוא צריך לשלם ונתן בפלילים, יש איזשהו תשלום על העוברים האלה. אז רבי יוסי אומר, רגע, בואו נחשב מה הנזק כאן של אובדן ההיריון, אבל בואו ננקה מזה, חסכת לך לידה. את הדמי חיה, את הדמי אשפוז, היא לא הייתה צריכה לבלות את הימים האלה בבית חולים בתור יולדת, אז את זה מנקים מהדמי ולדות, כי בעצם הנה אתה חסכת לה. בן עזאי אומר נכי מזונות, זה הבן עזאי שלנו, נכי מזונות, יש כאן כל מיני דרכים לפרש אותו, למה הוא מתכוון, אחד מהם זה אומר, תשמע, אם אשתך הייתה יולדת, היא הייתה צריכה להחלים, היית צריך להכיל אותה יותר אוכל בזמן שהיא מחלימה מהריון, מהלידה, סליחה, אז הנה חסכת את זה. אחרים אומרים, לא, בתור מניקה, היא הייתה צריכה לאכול יותר כדי שהיא תוכל להניק, אז הנה חסכת לך את זה. אחד אומר, דמי מזונות, תשמע, אם היה נולד ילד, היית צריך לתת לו מזונות כל החיים שלו, או עד גיל 13, עד גיל 6, אז הנה חסכת את זה. טוב, זה נשמע מאוד אכזר, מאוד קר, כל החשבונות האלה, אבל זה מה שהם אומרים, כלומר, המכנה המשותף לכל התנאים האלה, הוא שכשאתה בא לחשב תשלומי נזק או מה שלא יהיה, אתה צריך גם כן לקחת בחשבון את ההמשך, מה זה חסך לך, ולנקות את זה. למה לא ניקח בחשבון מה שהילד הזה אמרו להגיע לזה, מי יודע שיכול לאחר כך לפרנס אותם וכולי? לא, זה כבר, אוקיי, שאלה מצוינת, זה כבר מול הילד, אבל אנחנו דנים פה על הנזק שעשינו להורים. כן, זה שהילד בעתיד כן יפרנס או לא יפרנס את ההורים, זה אי אפשר לבנות על זה. אבל זה שעכשיו אתה בוודאות חסכת כל מיני הוצאות של ההמשך, זה בוודאי, לא יודע אם בוודאי, אבל לפחות התנאים האלה, זה מה שהם חושבים. אז אם אני רק אעבור אתכם בזריזות על הדעות השונות פה, אז רש"י מסביר בן עזאי, שהיא צריכה מזונות יתרים בימי קישויה, כלומר בתקופת הלידה עצמה. רבינו חננאל, אומר בימי לידתה שהיולדת כחולה, הוא צריכה מטעמים יפים וטובים ומתוקים. ודווקא רבנו חננאל הזה הכי מתקשר לבן עזאי אצלנו בירושלמי, שמדובר פה על תשלומי רפואה. הרייבד אומר מזונות הוולד ומניקה ושאר מזונות עד שיהיו בני שש. כן, אתה לא עושה חשבון עד סוף כל החיים שלו, כי בסוף יצא שבעל ההיריון עוד ישלם למזיק, עד גיל שש. יש מפרשים, המזונות שצריך להוסיף לשתוק כל ימי מניקתה. אוקיי, בסדר, אז זה הבן עזאי שאנחנו מוצאים בבבא קמא, בבבלי, וזה בעצם די מעניין לראות איך הוא משתלב שם לגבי יולדת, או יותר נכון מפילה, לעומת איך הוא משתלב אצלנו. אוקיי, וזה מביא אותנו כמובן לסיפור שדיברנו עליו, על הרומאי, שהוא נפצע, שהוא לא חוזר להיות קרבי עד שהוא משלים את כל מה שהוא החסיר, וזהו. וכאן בעצם אנחנו מסיימים את הדיון שלנו להיום, ובעזרת השם בשבוע הבא, איפה היינו? רק שנייה אחת. כן, אנחנו נמשיך בעצם מריפוי. אנחנו ממשיכים בעזרת השם שבוע הבא מפה. אני רק רוצה לומר לכם, כן, מי שמסתכל קדימה, רואה שהפרק כבר נגמר. כן, עוד לא בקושי התחלנו אותו, כבר הגענו בעצם בשבוע הבא נהיה בחצי, וכבר הוא נגמר בטור הבא. אני אומר, אל יתעלה לחוגר כמפתח, כן? כי מי יודע מה עוד נמצא לפנינו בשורות האלה, כמו שאנחנו למדנו, כל שורה בירושלמי יכולה תמיד לצפון בחובה כל מיני הפתעות, אבל אני ממש מקווה
מאוד מקווה שנוכל לגמור את זה, אם לא עד שבועות, אז בטח עד אלול, ואז נוכל להתחיל, אני חושב, ללמוד פרק במסכת שביעית. אבל טוב, עכשיו אני סתם חולם חלומות. אז אני אומר לכולם תודה רבה, שיהיה לנו יום עצמאות שמח. תודה רבה. יש לי מינוח חדש לשכר מינימום. שכר מינימום זה שומר קישויים. שומר קישויים, זה ממש זה. אנחנו קוראים לזה שכר מינימום. זה ממש כאילו הדבר הכי פשוט, שמשכורת הכי פשוטה שאפשר לתאר. שומר קישויים. שומר קישויים. טוב, כנראה שקישויים יודעים לשמור על עצמם. anyway, אוקיי, יופי, תודה לכולם. לילה טוב. תודה, היה מעניין מאוד, ממש מעניין מאוד, תודה רבה. להתראות.